מכתב מכפיר מקונר. לא נתפס לשבת ככה ולהתחיל לרשום על מי שהיית. המילים לא מספיקות בכדי לבטא את הרגש והרגש שנשאר במקומך. אני זוכר את השיחה האחרונה שלנו, זה היה במולדת שלי. והתקשרת לבשר לי מזל טוב, ומהר מאוד השיחה התגלגלה. לכמה כיף יהיו עוד שבועיים, ששנינו נחזור יחד לצוות. התחלנו להריץ סיטואציות מצחיקות שבטח יקרו. היה חשוב לך מאוד לחזור ולהרים את המורל ולאחד את הצוות. אני לא אשכח לעולם את השבתות והאימון מתקדם. אתה עם החוצה הלבנה הגזורה והמכנס הכדוסל הכתום שלך, שחצי מהתחת שלך היה מציץ החוצה. ואז היינו יושבים במיטות כמה חבר'ה מהצוות ולא מפסיקים לצחוק על השבוע שעבר. החיוך שלך לא ירד מהפנים, אלו רגעים של אושר שאני לא אשכח. אני מתגעגע על השטויות שלך כשעלינו יחד לבונקר בבח, אז במקום לעשות פטרול היית מגיע אליי לעמדה, מניח את הנשק, פותח את הווסט, נשען על הרפסודות, ופותח ואומר, כפיר, מה אני? אושר שמרנו ביו, שהיינו עוצרים אחרי שם מההליכה הנוראית הזו מסביב ליישוב, היית מוציא איזה חטיף מהווסט ופשוט דיברנו על כל השמירה. תמיד היית אומר לי שאני אשכנזי בגוף של אתיופי, ואני הייתי צוחק ואומר לך להיזהר, אני מרמת אליהו, והיינו מתווכחים איפה יותר מסוכן, קטמון או רמת אליהו, ובשביל לחמם את האווירה הייתי זורק איזה יאללה פועל קטן. מתגעגע לחיבוק הגדול שהייתי מניח את הראש שלי על החזה שלך, ואתה היית עוטף לי את הראש עם הידיים שלך, ולקיף היורד עם יד שמאל, לעומת שלך שבזמן שאני מתלבט אם לקפוץ בזוויתן מהנמוך, אתה קופץ ראש מהגבוה, לשיחות שלנו וכמובן לחיוך הנצחי שכל כך אפיין אותך. אתה חסר פחד, חייכן, חבר טוב. אופטימי, אכפתי, שואף למצוינות, אבל בעיקר הרנה וצנוע, עושה הכל בשקט. לצערי, רק אחרי נפילתך, גיליתי כל כך הרבה דברים חדשים עליך, והדרך בה באמת האמנת. שפשוט החדרת אותה בדרכך לכל מקום אליו הגעת. זו הדרך שאני אנסה לדבוק בה ולשתף אותה עם עוד אנשים רבים. זו פעם ראשונה שאני מאבד מישהו כל כך קרוב אליי. למרות שהכרנו זמן קצר בחייך, חלקנו זיכרונות וחוויות רבות, אתה חסר לי נורא. משפחת גדעוני, ניהל חשוב לנו מאוד, ואיבדנו אח בצוות. אני רוצה שתדעו שהצוות כולו עומד כאן איתכם ויעשה הכל כדי לתמוך ולהנציח ולספר ולנסות להקל את הכל. גידי אחי היקר, אני אוהב אותך ומתגעגע. אני יודע שאתה במקום טוב יותר ומשגיח עליהם מלמעלה. אזכור אותך תמיד, אישי.